שנות השישים, צעד ראשון על ירח שחור ולבן. ילדי הפרחים נובלים בחצר, המלחמה המשיכה גם כאן. שני מחשבים התחברו לאחד, רשת נולדה לעולם. עכביש טכנולוגי קטן וחזק מתפשט כמו סרטן. שנות התשעים הקצב עולה, מין זמין וחופשי לכולם. מושג אהבה משתנה במהירות, הופך לאשליה. העולם על כף יד, כל דבר שתרצה בכל מקום לא תוכל לברוח. וככה מבוקר עד לילה רצים, המידע משבש את המוח. חשק עוזר רגש מוצג לקנייה. כל אחד משתמש, כל אחד הוא פרופיל, כל אחד יושב בקצה. פס החיבור מתרחב לצדדים, רק הלב עוד לא מוצא. ואני מקווה שבעתיד הקרוב אשליית הקדמה מתנפצת. לינק לסוף העולם כבר נשלח לכולם, האדמה סדוקה ונחרצת. אחרי הפיצוץ תתגלה אהבה והשמש תשטוף את הכל. רצון משותף יכוון את הלב אל חלל אינסופי שלו. Что-то одето, пальцы желтые, это от никотина. Ну скажи уже вслух, что я скотина. Уходя, уходи, ведь ты не понимаешь, что для меня эти кнопки. И не узнаешь, тебе не до того, тебе не интересно. Я создатель, когда я сажусь в это кресло. Экран клавиатуры, этот мир оживает. Он каждый раз терпеливо меня ожидает. И нам друг без друга жизнь невозможна. Хотя, если честно, все еще более сложно. Я рвать для тебя, но там я бог. Здесь вот он, я весь, но там я смог. Ведь ты же знаешь, среди нас еще творец бродит где-то. Мы ангелы, падшие боги, и нета.